שלום וברכה, שלום הרב עדן. שלום וברכה, שלום הרב בזק, שלום למאזינים. הפרשה שלנו, פרשת לך לך, מלאה בסיפורי הראשית של אברהם. ואני מוכרח להגיד שכל השנים אני מתקשה בהבנת פרק תתוו, ברית בין הבתרים. שהיא נראית שילוב בין חלקים שבהם יש הבטחות ברורות וחשובות לאברהם, ובין מעשים שקשה מאוד להבין את המשמעות שלהם. במיוחד פסוק אחד קשה לי מאוד להבין, וירד העית על הפגרים וישב אותם אברהם. מה עניין העית, הפגרים וכל הסיפור הזה, שמה תוכל להאיר את עיניי ואת עיני כולנו. ננסה. השאלה באמת, מה קורה שם, מה המטרה? אברהם בא לכרות ברית עם הקדוש ברוך הוא. הברית הזאת נכרתת על בתרים שהם כנראה חלקים של קורבן. כן, והברית שנכרתת על קורבן, דבר בהחלט מתקבלת על הדעת. גם השבועה בהר המוריה הייתה על קורבן בעצם, בהתחלה יצחק ואחר כך האיל שהוא קרב במקומו, וגם כאן יש איזשהו קורבן. אבל הסיפור הקיים כאן הוא בהחלט סיפור קשה. כלומר, השם אומר לו, קחה לי עגלה משולשת ואת משולש ואי משולש ותור וגוזל. הוא לוקח אותם, עורך את הבתרים ומצפה, כמו אהרון וכולנו, שתרד האש מן השמיים ותיקח. כלומר, שהקדוש ברוך הוא באמת ייתן, יקבל את המחווה הזאת ויקבל. זה אמור לבוא לידי ביטוי, כמו שאנחנו מכירים במקומות אחרים, באש באמת שתרד מן השמיים ותוודא באמת שהדבר לרצון לפני השם. ואברהם מחכה ומחכה ומחכה מהבוקר עד בוא השמש וממתין. אבל יש מי שלא ממתין. יש כאן עית. עית זה לא ציפור אחת. וירד העית על הפגרים וישב אותם אברהם. כלומר, עית זה מילה על משקל דייג או צייד. כלומר, אתה מדבר פה על איזה להק עצום וגדול, אני זורק מספר, בואו נגיד סתם 2,500 ציפורי טרף, כלומר, עופות גדולים ואלימים, ציפורי טרף, שיורדים על הפגרים. ואברהם רוצה לשמור על הקורבן שלו, ולוקח מקל גדול, ומתחיל להילחם, להילחם בעיתים האלה, לאו דווקא העיתים, אבל בוא נגיד, ציפורי טרף שעוטות על הקורבן, כדי שישאר קורבן, כדי שתהיה ברית. ואברהם עומד, ובואו ננסה לתאר אותו, עומד עם איזה מקל גדול ומניף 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 ונאבק וחובט ואולי גם משכן את עצמו במשך כל היום, ומצליח באמת לסלק את העית הזה, וישב אותם אברהם. וממתין שיבוא הקדוש ברוך הוא, ויהי השמש לבוא, ותרדמה נפלה על אברהם. אני לא חושב שהתרדמה הזאת שינה כמו אצלנו. אני חושב שזה כמו שאמר בדניאל, ואני הייתי נרדם על, כן, ופניי ארצה. זה משהו שיותר קרוב לאילפון, מחמת שישות. הוא עבד מאוד קשה וקרס מאפיסת כוחות. וכאן אנחנו מגיעים לסיפור הידוע של רבי נחמן מברסלב, על בת המלך והמשנה למלך, כשהוא ממתין וממתין וממתין וממתין, ובסופו של דבר נרדם אחרי זה קרוב לשבע שנים, ואז בדיוק בת המלך עוברת, והוא לא פוגש אותה. כלומר, אחרי שאברהם, איפשהו באפיסת כוחות, צנח תחתיו, פתאום מגיע הקדוש ברוך הוא, ואברהם איננו לקבל את פניו, והקדוש ברוך הוא אומר לו כאן שלום, להתראות עוד 400 שנה. זה מה שקורה כאן. כלומר, אברהם עבד מאוד קשה, ולא היה לו כוח להגיע אל הרגע הקריטי. אילולא הוא היה נרדם, אז עם ישראל לא היה יורד למצרים ושוחד. ברור שאנחנו מדברים פה על ההירדמות, גם כמציאות, אבל גם כמשל למה שקרה. ובואו נראה את הסיפור הזה, את מה הוא מביע. אין ספק שהעית הזה, אלה הם ארבעת המלכים.
ואברהם נלחם נגד הרשעה, וזוכה גם בארץ ישראל, זה מה שאמר לו הקדוש ברוך הוא, כי אם תלך בארץ, לא כל אורך בא, כי לך אתננה, והקדוש ברוך הוא נותן לו את הכל, ולא רק כוונה נותן לו את זה בעוד מאות שנים. הקדוש ברוך הוא אומר לו, כי לך אתננה, הקדוש ברוך הוא מתכוון ברצינות עוד חודשיים. והנה קורה מה שקרה, באמת, באים המלכים, אברהם, כדי להציל את לוט, לוחם בהם, ובעצם ארץ ישראל נופלת בידיו כפרי בשל, ברגע שהוא הכניע אותם מצפון לדן. אז ארץ ישראל נופלת בידיו כפרי בשל, כולם מוכנים לקבל אותו כמלך. ואז בא מלך סדום ואומר לו, תן לי הנפש והרכוש כך לך, ואברהם אומר, אתה יודע מה, אם זה מה שאתם רוצים, אני חוזר לאוהל שלי ואני לא רוצה שום דבר. ניתנה לי לראות בזה גם יסוד של התעייפות מהמאבק. ברור שלקחת את מלך סדום תחתיו, זה לחנך וזה להשפיע וזה להיאבק מאבק פנימי, ואברהם איפה שהוא חוזר לו, לא, אומרת על זה הגמרא במסכת נדרים, מפני מה נענש אברהם ונשתעבדו בניו בגלות 400 שנה, מפני שסרב לקבל גרים גרורים אל תחת כנפי השכינה. אברהם למעשה ויתר על הארץ. הוא אמר, אני חוזר לאוהל שלי, הרי ברור שקדוש ברוך הוא נותן לו את הארץ, זה עסקת חבילה, הרי הקדוש ברוך הוא לא ירוקן את כל הארץ מנהר מצרים עד נהר פרת, מכל האנשים שנמצאים בה, ויהיה אדם אחד מנהר מצרים עד נהר פרת, זה הרי לא יעלה לדעת. ברור, אברהם מקבל כעסקת חבילה את הארץ עם יושביה, במטרה שהוא יחנך אותם, יגייר אותם, יביא אותם לעבודת השם, וכאן אברהם התעייף ואמר, אני לא מסוגל, אני רוצה רק את הבנים שלי. הייתה פה איזושהי עייפות שחיווה את המציאות הזאת של הסתלקות השכינה עד ליום שהיא תגיע, ובאמת תגיע על פי הנתונים שאמר אברהם. אז התרדמה שנפלה עליו היא בעצם ביטוי סמלי לתרדמה הרוחנית שנפלה עליו במפגש עם מלך סדום. נכון, אני לא אוהב את הביטוי סמלי, ביטוי אמיתי. ביטוי אמיתי. אבל לא, לא בגלל שהיא נפלה עליו הוא הברית... הברית הזאת הופרה, ודאי שלא. כיוון שהיה כאן אחרי מאמץ גדול מאוד שהוא השקיע. והייתה איזושהי חלישות רוחנית, אם אתה מרשה לי לדמות את זה. את כיבוש ירושלים בששת הימים. ופתאום איזו חולשה עצומה ברגע שהגענו להר הבית, ובואו נצא מכאן וניתן להם, אני יכול לתת עוד דוגמאות לזה, אחרי עוצמה רוחנית ועוצמה צבאית כל כך גדולה והשקעה של כל כך הרבה, מגיע הרגע ופתאום איזושהי נפילה שמחכה לעוד גאולה. אוקיי, בעזרת השם, נזכה לגאולה השלמה, שבת שלום. אמן ואמן, שבת שלום.